מוצר של חברה אנגלית שקוראים להם טק 21. טק 21 עושים שיתוף פעולה עם חברה שקוראים לה D3O. D3O זה חומר שיש עליו פטנטים בכל העולם, וכרגע הטרנד הוא כל דבר עם מיגון, אם זה חליפות סקי, אופנוענים, קסדות, ממוגנות עם החומר הזה בגלל התכונות שלו. המוצר הזה רשום פטנטים בכל העולם בגלל התכונות שלו. זה מעין פלסטלינה כמו של הילדים. חלק מהתכונות המיוחדות שלו, לדוגמה, אם אני אשליח את הפלסטלינה הזאת לרצפה, תתחיל לקפץ, לא כמו פלסטלינה רגילה. דבר נוסף, הפלסטלינה הזאת מתנגדת מאוד בקלות, אבל ברגע שהיא מקבלת מכה, מה שנקרא זעזוע, מה שנקרא בפנים המולקולות שלה ננעלות, וכל זעזוע היא בעצם הודפת. מתנגדת בקלות, בזעזוע, היא נהיית קשה ומחזירה כל עוצמת הדף אפשרי. לצורך העניין, אם אני אטוף את האצבע שלי, לא מרגישים כלום. והחומר הזה בעצם, שקוראים לו D3O, מוזרק לכיסוי הדקיק הזה. זה כיסוי לצורך העניין של גלקסי 4. הוא מוזרק פה לדפנות, ולא כמו כל כיסוי אחר, הוא בולם את הזעזוע ומונע ממנו להגיע לטלפון, לא משנה מאיפה יגיע הזעזוע. ברגע שהוא מגיע לחומר הזה, זעזוע נבלם. טק 21.